הקדוש ברוך הוא אומר למשה להודיע לפרעה שנשללה ממנו הזכות לחזור בתשובה, וכך היה, נשללה ממנו הזכות לחזור בתשובה. אומר החפץ חיים, נכון שהקדוש ברוך הוא אמר למשה להודיע לו, נכון שכך נודע לפרעה, אבל הזכות לחזור בתשובה, אומר החפץ חיים, לעולם לא נשללת. אם בן אדם רוצה לחזור בתשובה, הוא תמיד יכול. שבת שלום.